ערב טוב, ערב טוב. זה יהיה פרק ביוגרפי. נשים את זה כחלק מהסדרה של הזיגור התופעור, ששם נמצאים בפרקים הביוגרפיים שקשורים לא בי באופן ספציפי, אלא במשפחה שלי. זה יהיה חזרה על משהו שכבר דיברתי עליו אתמול, אבל לא הוקלט. נעשה במסגרת המוזיקה האוניברסלית עם הכללים של הרפטישן, צ'יינג' אוף ווליום וקנון. כלומר, נוסיף עוד קצת כמה פרטים, אבל בגדול זה יהיה חזרה על מה שהיה אתמול, עם עוד כמה פרטים. שהמטרה היא להשלים איזושהי תמונה מסוימת שקשורה בביוגרפיה של המשפחה שלי. דיברנו על ההורים של אבא שלי, ישראל דוד, נדבר קצת על המשפחה של ועל אחותו, נדבר קצת עכשיו על אימא שלי, חנה דוד. אני אגיד שהסיפור עוסק, זה לא סיפור, זה תיאור לא ירוק במיוחד, שעוסק בחברה החרדית בישראל. אבל יש פה איזשהו קוויאט, יש פה איזשהו משהו שצריך לשים לב אליו, זו נקודה חשובה, שהחברה החרדית בישראל השתנתה, עברה כל מיני שינויים במהלך השנים. ויש כל מיני גוונים תוך החברה החרדית. וזו נקודה קצת שהיא רלוונטית לסיפור שלנו, כי אנחנו נדבר עכשיו, נזכיר פה, אנשים שהם מאותה משפחה, אבל הם מצאו את עצמם במקומות מאוד מאוד שונים בתור החברה החרדית. גם בגלל שהייתה איזושהי שינויים שעברה החברה החרדית עצמה בישראל, וגם בגלל זה שהם פשוט מצאו דרכים אחרות, הם היו כאלה, כל אחד היה לו את הדרך שלו. הם לא רבו משהו, פשוט מצאו את הדרך שלו, כל אחד היה לו את הדרך שלו. והעניין הזה של הקונטקסט הוא חשוב בגלל ש... מה שנחשב היום חרדי זה לא בדיוק אותן קטגוריות היו תקפות בשנות ה-50. הקטגוריות היו קצת שונות וזה משהו שצריך לשים לב אליו שאנחנו מדברים על סוג מסוים של בני אדם שעוד רגע אנחנו נסביר מה זה הסוג הזה במה ובמי מדובר. אני אגיד שלא היו פה איזה דברים רעים או משהו, אני לא הולך להגיד שום דבר. אתם יכולים לרגע לנוח, לא, זה לא יהיה... בעיקרון אני אגיד ש... אתם תוצאו לשמוע, אין לי דברים רעים להגיד כל כך על אנשים שאני הולך לדבר עליהם עכשיו. אתם תוצאו לשמוע כי בדרך כלל אני אומר דברים רעים, אבל... זה לא אנשים שיש לי דברים רעים במיוחד להגיד עליהם. לא. החברה החרדית בחלוטה, יש לי... אני... כמובן שאני... יש לי הרבה דברים רעים להגיד, אבל זה לא הנושא כרגע. אני חושב שכל הגוונים של החברה החרדית הם פרובלמטיים מאוד, והבעיה המרכזית שלהם זה שהם יהודים. אבל באופן ספציפי, האנשים שאני הולך לדבר עליהם עכשיו, אין לי איזה משהו ממש רע להגיד. יש להם, חלק מהם אקסנטרים, אבל לא משהו שהוא, לא משהו מפתיע בהתחשב בבני אדם שבדרך כלל עולים פה, מדברים עליהם פה בערוץ. אנחנו בדרך כלל מדברים על אנשים אקסנטרים, יחסית להם זה לא מיוחד אקסנטרים. עכשיו צריך להגיד משהו, הסיפור של הטיטנים הוא קשור בטבורו לנושא החברה החרדית בישראל ותמיד, זה לא דבר חדש, חושבים שזה היום ככה, זה לא קרה ככה, זה גם היה בעבר ככה, זה אחד הסודות של ישראל, אוקיי? ולכל הסיפור, למה שעכשיו אני לא אתאר, יש איזשהו רובד סודי שאנחנו לא הולכים לדבר עליו. אנחנו הולכים לדבר על הרובד הגלוי, מה שאנחנו הולכים לדבר עליו זה דברים שהם פרטי ביוגרפיה שלי. מה זה גלוי? זה לא מאוד מעניין אף אחד, לכן אתם לא תוכלו לקרוא על זה בשום מקום ככל הנראה, כי זה לא מעניין, אבל זה לא איזה משהו סודי או משהו. כלומר, אני לא אספר לכם סיפורים שאני שמעתי, או שאני הייתי עד להם במו עיניי, או שזה פשוט כששמעתי את זה בתור ילד, אבל זה לא איזה משהו סודי שקשור במוסד או משהו כזה. זאת אומרת, כן, אבל לא הולכים לדבר על זה.
יכולים לדבר רק על הרובד הגלוי. המשפחה, כל משפחת ארנשטיין או אורנשטיין, הם כל כך התפצלו שהם אפילו את השם שלהם לא כותבים באותה צורה. אבל גם את זה לא, לא צריך לזקוף לזכותם, לרעתם יותר מדי, כי כאילו זה יהודים, זה בסדר, זה תקין ש... אתם יודעים, גם בתנ"ך יש את אלה שמשקיעים את השמות שלהם, זה חשוב, זה חלק מההתבזרות וההתבדלות, זה בסדר. אני, עכשיו אני אקדים... באיזשהו, לפני שאני אתן את האנשים, אני אספר איזשהו סיפור קצר שקשור לעניין הזה, שהוא יהיה מין סוג של הקדמה מסוימת. סיפור שקשור בי, סיפור שלי. אני חושב שהפעם לא הקלטתי את הסיפור הזה. אני לא נראה שהקלטתי, למרות שאני זוכר בדיוק מתי זה... לא, אני זוכר לא זוכר בדיוק, זה היה בערך לפני שנתיים, שנתיים וחצי, והסיפור הזה היה חשיבות מבחינתי. אבל אני לא חושב שהקלטתי את הדברים, זה היה... אין לי הרבה מה... זה לא סיפור שיש בו הרבה תוכן, אין לי הרבה מה להגיד. זה היה סיפור ש... זה שייך בלי ספק לז'אנר ה... re-enactment, שאני מדבר עליו הרבה. שאני פתאום, כשאני עובר איזושהי חוויה, שאני חש כאילו אני, כאילו זה אני עצמי, אבל שאני מבין או תוך כדי או לאחר מכן שזה לא הייתי אני, אלא מישהו אחר. ושזה, אני עברתי חוויה רגשית של מישהו אחר, או לא רגשית, חוויה היסטורית של מישהו אחר. יש איזה כל מיני גוונים, אני מדבר על זה הרבה בערוץ, אז אני לא רוצה להסביר את זה יותר מדי, אבל זה עולה מדי פעם בערוץ, וזה בלי ספק ממש ריאנקמנט, וריאנקמנט בסוג חזק. מה זה ריאנקמנט חזק? זה שאתה ממש מרגיש בפנים. לפעמים זה ריאנקמנט חלש כזה, לפעמים זה ריאנקמנט שאתה אפילו לא מבין שזה ריאנקמנט, רק בדיעבד אתה מבין שזה ריאנקמנט. וזה שייך לתחום הדרמטי, שאין בו הרבה תוכן או הרבה דברים קורים, אבל שהדרמה בו היא מאוד מאוד חזקה, ואתה מרגיש שזה כאילו זה עכשיו, שזה קורה לך, ושזה מאוד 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 אינטנסיבי, האינטנסיביות מאוד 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 גבוהה. מעורבות רגשית חזקה וגם הרגשה כזאת של... שזה... אתה בחלק ממשהו עצום והיום. אבל אני כן למדתי משהו חשוב מהריאנקמנט הזה. הסיפור של תחנת הכוח רידינג. זה היה בשנתיים וחצי בערך. עכשיו... הלכתי אז לכיוון צפון, לאורך הים, מדרום תל אביב לכיוון צפון. פחות או יותר לאורך הים, לאורך בת סמואל, לחוב הירקון. עכשיו, זה מסלול שאני עושה המון המון פעמים. זה אחד המסלולים הכי סטנדרטיים שלי שם. אני, גם אני מכיר את המקום הזה, כן, מאז שנולדתי פחות או יותר. זה באמת, זה ברד אנד באטר שלי. זה לא איזה הייק מיוחד, ההפך. זה אולי המסלול הכי סטנדרטי שלי. ואז אני הרבה פעמים, אני יורד לירקון, טוב, מרחוב הירקון אחרי זה אני הולך לירקון עצמו, די לאורך הירקון, אחרי זה ממשיך קצת לפעמים לרידינג, לפעמים לשכונות הצפון, לפעמים עוד פעם, עוד קצת לאורך הים, לאורך תל ברוך. רובן, זה היה הזדמנות אחת הזדמנות כאלה, שאני הולך לאורך השגרירויות שם. אני הולך הרבה סיפורים יש לי מרחוב הירקון. לא חלק מה הקלטתי. אז אני יודעת שנתיים וחצי, זה היה שעות ערב. אם אני לא יודע, זה היה יום חמישי בלילה. זאת אומרת, שעות באמצע הלילה, ביום חמישי. זאת אומרת, בין חמישי לשישי באמצע הלילה. אני רוצה להגיד שתחנת הכוח רידינג יש משהו מאוד מאוד מוזר. זה אחד מהסמלים של רמת אביב, או של, נקרא לזה, של צפון תל אביב. אבל זה מאוד מאוד מוזר. לא ברור מה קורה שם בכלל. אף פעם לא הבנתי מה קורה שם, ואני עדיין לא מבין מה קורה שם. בהזדמנויות אחרות שהלכתי לי שם, לפני ואחרי, היה לי כל מיני חזיונות כאלה, שראיתי כל מיני שדים ורוחות. לא הבנתי למה זה שם. יכול להיות שזה קשור בחשמל. אנחנו טיטנים רגישים לחשמל. אני לא טיטן, אני קרוב, אבל זה קשור בנירונים. אז אני כמו טיטן בעניין הזה שאנחנו... יש לנו איזושהי רגישות חשמלית הרבה יותר גבוהה מאשר בני אדם.
אני איך לבטא את זה במילים, כי אני לא מבין את הפיזיקה פה, אבל אני יודע שזה קיים ושמנצלים את זה נגדנו בשביל לענות אותנו בכל מיני דרכים. זה לא חדש לי בכלל, וזה לא קשור, ואני בטוח שזה גם הטיטניות לא חדש בישראל. וגם הקרובים עושים את זה. יכול להיות שיש משהו חשמלי שגורם, שעצם ה... שבכל שגם אם הייתי ליד תחנת כוח בחדרה, גם הייתי מרגיש את זה. פשוט אני לא זוכר אי פעם שהייתי ליד תחנת כוח אחרת, מלבד, באבן פאשה, אבל הייתי שם, ושם זה שונה, כי הפאור בלוק הוא... עזבו את האבן פאשה. בכל אופן, ברייטינג, אתה יכול להיות ממש להתקרב, אתה יכול ללכת ממש ליד, כן? ליד השנאים שם, ליד לא יודע מה שיש שם. ואתה ממש מרגיש, ויכול להיות שבגלל אפקטים חשמליים אתה פתאום רואה שזה שנים ורוחות. שזה גם משהו שקשור בסלולות מגנטיים או משהו, לא רוצה להגיד דברים שאני לא מבין בהם. אני יודע שלטיטנים יש קטע עם חשמל, וזה ידוע, הם משמשים בזה נגדם בשביל עינויים. אבל יש שאלה כללית של מה זה המקום הזה בכלל? זה שטח די גדול, שנמצא באדמה פחות או יותר הכי יקרה בישראל, או מהיקרות בישראל. היה אפשר לבנות שם שכונה או כמה שכונות. באזור סופר יוקרתי, סופר יוקרתי. עכשיו גם יש שם את הלכונה גם בשיפוט הטיילת שם, באמת, עשו עבודה לא רעה. חוף תל ברוך זה גם לא מה שהיה בעבר, זה בין הטיילת חדשה לחוף תל ברוך, זה אזור סופר דופר, באמת האזורים הכי יקרים בישראל. ובשביל מה כל המפלצת הזאת נמצאת שם, אני לא יודע. לא ברור אם זה מייצר חשמל, יש הטוענים שיש שם איזה גנרטור קטן שמייצר טיפה חשמל, ויש הטוענים שזה לא מייצר בכלל חשמל. תלוי איזה גרסה אתם מקבלים בין שתי הגרסאות. שתי הגרסאות לא מובנות, למה צריך את זה בכלל? יש לכם את אורות רבין בחדרה, ויש לך באשדוד משהו, ובאשקלון נראה לי יש משהו. ולכולם שרוב מוחלט של החשמל מיוצר שם. בשביל מה צריך את הדבר הזה? למה לא מפרקים את הדבר המומתם הזה מזמן כבר? מזמן, כנסות שנים לא צריך לפרק את זה. למה צריך את הדבר הזה? של, או שהוא מייצר כלום, או שהוא יש לטוענים מייצר קצת. גם דקוע כמו איזשהו, סליחה, זן גדול באמצע רמת אביב, יש לטוענים משפיע על שיעורי האסטמה בקרב ילדי רמת אביב, ואני לא יודע אם זה נכון, אבל בכל אופן, לבריאות זה לא תורם הדבר הזה, אני לא יודע למה זה שם. בכל אופן זה שם. אם מישהו יכול לתרום לנו משהו להבין למה זה שם ומה עושים שם, תתכבדו בקומנטס, אנחנו נשמח לשמוע. אז היה בין יום חמישי לשישי, אמצע הלילה. אבל תל אביב עיר שהיא כזה בדרך כלל בלי הפסקה, חוץ מזה שיש פיגועים רציניים מאוד, או מלחמות ממש יוצאות דופן, אבל בדרך כלל זה עיר בלי הפסקה. אז יש המון אנשים ברחוב, בין חמישי לשישי, באמצע הלילה, ואני הולך ברחוב בירקון, ופתאום נכנסת לי לתוכי מחשבה, שאורי אחי הצעיר, שתפסו אותו, הישראלים תפסו אותו הנבלות, והם מחזיקים אותו ומענים אותו, הם מחזיקים אותו בתחנת הכוח רידינג, שזה בתוך התחנת עצמה שם. וכשאני מבין את זה, אני נכנס לג'ננה, אני אומר, מה זה? ככה אתם עושים לאורי? ככה אתם עושים לאחי? ואני מתחיל למהר ללכת לכיוון התחנה, ככל שאני הולך יותר, אני מתמלא בעצבים ממש, ואני מתחיל, ואני פונה, אני פונה, לא יכול איך, דרך הטלפון, דרך הקלטה, לא יכול איך, דרך הטלפון מן סתם, סלולרי, אני פונה למנהיגי ישראל ואומר להם, תשחררו את אחי עכשיו, אני מזהיר אתכם, אני נותן לכם אולטימטום, אתם צריכים לשחרר אותו עכשיו, תוך שעתיים הוא חייב להיות משוחרר, או תוך שעה, לא זוכר מה זה היה אולטימטום. הלכתי גם קצת לאורך הירקון, כי זה פחות משעה המסלול הזה, עד לרידינג. אבל רציתי להגיע לשם שהאולטימטום פג תוקף. אז קצת הלכתי גם לאורך הירקון, שם, לא זוכר כבר איזה כיוון, אולי גם מערב, קצת מערב, מזרח, הלוך ושוב. כשאני אומר להם, אם אחי לא משוחרר, העולם מושמד, אני משמיד את העולם עכשיו. עכשיו אני משמיד את העולם. אני משמיד את העולם אם הוא לא משוחרר. והדדליין הזה מתקרב ומתקרב ומתקרב.
ואני צורח עליהם, תשחררו אותו, העולם מושמד, עוד, עוד שעה, עוד שלושת רבעי שעה, עוד חצי שעה, העולם מושמד, אם הוא הכי לא משוחרר. ואז מגיע כמעט כמה דקות לפני מה שאמרתי להם שזה הדדליין, ואני מתקרב בתחנת כוח, ואז אני רואה שיוצא משם, יוצא משם נער, נער חרדי, ואני מזהה שזה יהודה, יהודה שלזינגר. ואז אני מבין שזה הוא, שזה הטעות בזיהוי, שזה יהודה שלזינגר, אבל בתור נער. ואז אני נזכר שאני שם מכונית כזאת בשנות ה-70, ושאני לוקח אותו ואני מסיע אותו לאחת השכונות החרדיות, כבר עולה הבוקר לאחותו כנראה, ושם הוא מבלט והוא שוחרר, ושם הוא מעביר את השבת, ואני נוסע לדרכי. ואני אני בבגדים רגילים, אני נראה בערך ככה, כן, לא, לא חרדי, אני נראה רגיל ככה, כמו שאתם רואים אותי, פחות או יותר. עכשיו, הוא צריך להיות בערך בן 70 עכשיו, אני יודע. לדעתי. אולי טיפה פחות, 68. ואולי היה בן איתנו 18. אז זה צריך להיות לפני 50 שנה. שנות ה-70. בסיפור עם זה אני למדתי אבל משהו חשוב, למדתי שהם מפחדים. מי זה הם? זה מנהיגי העולם הזה, הם מפחדים. ושאפשר להיות אגרסיבי מולם, לא צריך לפחד מהם יותר מדי, כי הם בעצמם מפחדים. ועוד דבר חשוב שלמדתי, שזה לקח גם רלוונטי באופן כללי, הייתי אומר, זה שהספינות חלל, מה שאני קורא לספינות החלל, המאווררים, שמתנגנים את כדור הארץ, קודם כל, אני ידעתי שהם קיימים, שהם פה עוד מלפני שנות ה-80, שאחד לפחות נמצא כבר פה, שאני אומר פה הכוונה במסלול סביב כדור הארץ, זה יכול להיות גם מסלול במרחק של פלוטו מכדור הארץ, זה עדיין מסלול, זה עדיין קרוב לכדור הארץ, כי זה, אלה ישויות שהגיעו במרחק שנות אור, והגודל שלהם יכול להיות בגודל של ירח, והאנרגיה, הוצאת האנרגיה שלהם היא מעבר לכל דמיון אנושי. אז כשאומרים שזה קרוב לכדור הארץ, או במסלול סביב כדור הארץ, זה יכול להיות במרחק של פלוטו, כן? אז ידעתי שאחד לפחות נמצא פה לפחות מאז שנות ה-20 של המאה ה-20. אבל מה שהסיפור הזה מלמד אותנו זה שמנהיגי העולם יודעים את זה. כלומר, הם יודעים שיש פה איזושהי דרמה שבין גזעית שיש יותר משני שחקנים בה. כלומר, זה לא רק בני האדם ומה שאני קורא לו טיטנים שמקורם בנוגה, ואפילו אם הם לא יודעים שמקורם בנוגה, הם יודעים את זה שיש יצורים שאינם הומוסאפינסים, ויש רבים כאלה בכדור הארץ שרובם נשים. ושהן נוטות להתחתן עם כל מיני פדופילים שכל מיני ארגוני מודיעין, במיוחד בישראל ובעוד מקומות. זה ידוע להם. אבל מה שהם יודעים מהסיפור, ושזה מזמן כבר ככה, זה שכבר בשנות ה-70 הם ידעו שיש עוד גזע, ידעו באופן מוחלט שיש עוד גזע שהוא שלישי, ושיש לו יכולות טכנולוגיות הרבה הרבה יותר גבוהות של הטיטנים של בני האדם, ושיש להם את הישויות האלה, אפילו הם לא הבינו שהן ספינות, אבל הם הבינו שזה ישויות שנמצאות, זה מכשירים, גלגלים, thrones, לא חשוב איך תבינו את זה, לא מאוד משנה מה הקונספטואליזציה. מה שחשוב לדעת זה שהדבר הזה נמצא פה, ושהוא מאיים עליהם. אחרת מה אכפת להם מה אני אומר עליהם? מה אכפת להם איזה ישראלי שמקרקר? אכפת להם כי המעברים התחילו לפעול והתחילו לתגן. אחרת לא היו משחררים אף אחד ולא אכפת להם כלום. וזה היה עוד לפני הפרק של שנות ה-80. מה שאומר זה שעוד לפני הכחדת האירועי הביג בן, שהכחדת אנשי המודיעין, אחלני ה-T של העולם בשנות ה-80, עוד לפחות 10 שנים לפני כן, מנהיגי העולם כבר ידעו שיש גזע שלישי, כלומר חייזרים, שהם יכולים להיות חנוגיות עצומות, ושהם מסתכלים על כדור הארץ, ושהם באים בדרישות, ושכדאי לפחד מהם. ועדיין הם המשיכו את דרכיהם הרעות, המשיכו לאכול דתי, המשיכו בקניבליזם של הטיטנים,
ובסוף קרה הפרג' הזה, שנהרגו כל כך הרבה אנשים, גם בישראל וגם ב-40 מקומות אחרים, של ה-80. כלומר, זה הקשרים של בני אדם. ועכשיו, אותו דבר, הם יודעים שהם הולכים, עכשיו, שזה לא יהיה רק עכשיו בארגוני המודיעין, שזה לא יהיה רימק, שזה יהיה עכשיו כל בני אדם, 8 מיליארד, ועדיין אתה לא רואה ברגע זזה להוציא אותי מהכלא הנאצי, לא אותי ולא את הבנות שלי, ואני אומר כל הזמן, תוציאו אותי, את הבנות שלי, ואת האמא שלהם מהכלא הנאצי, תעשו את זה בכוח, בשקט ומהר. ואני רק שומע פה בלשון, רק תזוזת פה בלשון, רק רעש. אחרי שהם כבר יודעים בשנות ה-80, הם כבר ידעו גם אז שמאיימים עליהם ולא היה אכפת להם. והוכחדו ולא היה אכפת להם, ועכשיו אותו דבר עוד פעם. טוב, זאת ההקדמה, אני אעצור פה ואני עוד מעט אתחיל עכשיו עוד וידאו שבו אני אספר קצת פרטים על בעצם המשפחה של אמא שלי. זה לא יהיה ארוך, אבל זה יהיה אינפורמטיבי נקרא לזה, להשלים איזושהי תמונה ביוגרפית, כחלק מה-Origin Story בזיוות הפורות.